אולי תזיז את עצמך? דנה, קומי, כבר מאוחר. רות, קום, כבר מאוחר. רות, אתה מאחר, קום כבר. בגללך אני מאחר, לא יכולת להעיר אותי מוקדם יותר. שלוש פעמים הערתי אותך, אבל אתה כרגיל חי בעולם משלך. אף פעם אי אפשר לסמוך עליי. גדי בטלפון. מה? גדי בטלפון? הלו? גדי? אמא! אהוד, למה אתה לא עונה? הטלפון לידך. זה בטח לא בשבילי, חוץ מזה אני אומר. הלו? רותי, זה אבא, את מוכרחה להגיע אלינו. אבא, מה קרה? אמא לא מרגישה טוב. חשבת להזמין רופא? בשביל מה יש לכם כפתור מצוקה? מה אני לדעתך, רופא? רציתי להזמין רופא, אבל אמא לא מסכימה, בשום אופן. רק רותי, רק רותי, זה מה שהיא רוצה. טוב, תן לי את אמא. תעשה לי טובה, תקפיץ את דנה לבית ספר. אני לא אספיק כבר, מאוחר. ביי. רותי, אוי, אני מרגישה כל כך לא טוב. אני לא רוצה רופא. בבקשה, בואי. בסדר, אני אגיע אליכם. דנה! דנה! מה את צועקת? אני פה. יש לי כבר את הקפה שלך ונלך כבר מאוחר. כל בוקר אותו דבר. מה זה האיפור הזה? מה את מתערבת לי? טוב, תגמרי כבר לשתות ונלך כבר מאוחר. לא חושבת שגם אני בן אדם? ממש בן אדם. רוצה להיות סופר וומן ואני הכתובת לטרטורים. הפעם הגזמת. במקום לבוא לקראתי, את עוד מקשה עליי. לא מספיק שיש לי את סבא וסבתא? אך, מי מקשה עלייך? באמת, אני מקשה עלייך. רוצה לעשות הכל בעצמך, לא נותנת שיעזרו לה. מה זה הפורים הזה על הפנים שלך? ככה מרשים לבוא לבית ספר? עוד פעם, כל העניין הזה, חשבתי שזה נגמר כבר. מה קרה? המנוע עוד פעם מוצף, עכשיו אנחנו צריכות לשבת ולחכות. מאמינה. תני לי קצת מים. מה קרה? עוד פעם כדורי הרגעה? מה יהיה? הלו? היי רותי, מאיפה הוצאתי אותה? לא תאמיני, הבקרים בבית הזה פשוט משגעים אותי, אני לא מספיקה לעשות שום דבר. ותפסת אותי עכשיו באוטו, מנסה להתניע. לא תאמיני מה חלמתי הלילה. נו מה? שאנחנו בדרך לאלסקה. את עם הרעיונות שלך. אפילו להשתלמות עם המשרד אני לא יכולה לנסוע. אפילו שנרשמתי. מה יש? כולם יכולים לנסוע ואת לא? ואפילו לאלסקה. טוב, אני ממהרת להוריי, אני אהיה איתך בקשר, ביי. הלו? עירית? זרותי. אני מצטערת להודיע ברגע האחרון, אבל אני אאחר היום. יש לי הקפצה. אוקיי, בסדר, להתראות. את יודעת, דנה, מה? חשבתי לעצמי שאת יכולה להתעורר בבוקר בעצמך, להכין אוכל, שתייה, וללכת לבד לבית ספר.
תגידי, מה, את בסדר? חושבת שיש לי זמן לכל זה? עוד כמה דברים יש לי על הראש. טוב, זהו, הסתיימה שיחת הבוקר. צגן. את לא מביאה אותי עד השאר? 200 מטרים עד השאר יכולים לתרום לכושר שלך. שיהיה לך יום טוב. ביי. ביי. רותי הגיעה. שלום, אבא. שלום, רותי. מה שלומך? מה שלומי? מה שלומכם? אפשר להגיד שעכשיו בסדר. רגע, אתה רוצה להגיד לי שהכל בסדר ושום דבר לא קרה? אז למה לא התקשרת לטלפון הנייד להגיד לי? שלום, אמא. שלום, רותי. את לא יודעת מה היה לי. מה היה לך? אוי, אני הרגשתי נורא. אני הלכתי למות. אם מרגישים כל כך נורא, אז מזמינים אמבולנס. מה את מדברת? אני הרגשתי נורא. עכשיו אני מרגישה קצת יותר טוב. את לא מבינה? את רוצה להגיד לי שמכמעט למות את מרגישה עכשיו טוב. מה, את קוסמת נהיית? תרגי, רותי. תרגי. תרגי. אני הולך לסדר משהו, אני תכף חוזר. רגע, לאן אתה חושב שאתה הולך? רגע, אבא, לאן אתה חושב שאתה הולך? לאן אתה הולך? אני הולך אל יהושע, יש לי משהו דחוף, אני חוזר. טלפון. הלו. מינה, שלום. אוי, את לא יודעת מה עבר עליי. אני הרגשתי נורא, אני כמעט הלכתי למות. לא קראנו לרופא. אני ביקשתי ממשה שיתקשר לרותי. ורותי מיד באה, בלי בעיות. הנה, היא יושבת על ידי כאן. היא מוסרת לך דרישת שלום. כן, היא נהדרת. תודה. טוב, שלום. היא מוסרת לך דרישת שלום. גם היא אומרת, מניה, שאת בת כל כך מסורה, ממש נהדרת. תראי, אמא. את לא יכולה להקפיץ אותי כל פעם שקצת לא טוב לך. קצת לא טוב לי? אני הרגשתי נורא, אני כמעט הלכתי למות. כשמרגישים כל כך נורא, אז מזמינים רופא. וחוץ מזה, אני לא יכולה להאמין שזה עבר לך. ואולי זה בכלל לא היה כל כך נורא כמו שאבא אמר לי? אני מבינה. את לא מאמינה לי. אני אמא שלך, ומה שאני אומרת זה נכון. זה בכלל לא העניין של להאמין לך או לא. את לא מתחשבת בי. אני עובדת. יש לי את הבית, את הילדים על הראש. אני נקרעת לגזרים. וגם אהוד לא בדיוק עוזר לי. יופי. לכל העולם יש לך זמן. רק כשאימא שלך עולה. אז פתאום זו בעיה. שלום. תראה, אבא. בפעם הבאה, תבדוק טוב עד כמה היא הולכת למות. אתה כבר מכיר אותה. וחוץ מזה, מה דעתך שתצאו שניכם לסידורים? לא רע להתאוורר בשניים. מה יש? מה כבר קרה? לא מספיק שאני צריכה לבוא לפה בגלל אמא, אני גם צריכה להישאר איתה, כי אתה רוצה ללכת ליהושע או ללכת להתאוורר. אני נהדרת מעבודה כל כך הרבה זמן, וזה כבר מוגזם. אני חייבת ללכת. להתראות. אני לא מבינה, מה בסך הכל ביקשתי ממנה? מה? תגידי, איפה רותי? צריכה להגיע כל רגע. מה זה כל רגע? אוטוטו, כל רגע. יש לי עבודה חשובה שהיא תיכנס אליי. אוקיי. בוקר טוב, ביי. סליחה, אני מצטערת על האיחור. רותי, מה קרה? אמא שלי, שוב לפי דבריה, הלכה למות. הייתי מוכרחה להגיע אליה. פעם אמא, פעם אבא, תמיד תלך תרוץ. זה לא יכול להימשך. תקשיבי, מחר ב-8 בבוקר אני עושה את הדוח הזה אצלי.
אוקיי? בסדר. ולא לאחר יותר. בסדר. מחר ב-8 על השולחן. רותי, זוכרת? ביום שישי אני אוספת אותך להשתלמות. הלו, שכחת? לא, לא שכחתי. פשוט צצו כל מיני דברים במשפחה שלי. אני רוצה להגיד לך, המשפחה שלי מפרגנת לי מאוד לצאת להשתלמות, באמת. מה קרה? רותי, ההתקדמות שלך תלויה בהשתלמות הזאת. את מוכרחה לצאת, אסור לך לוותר. תעשי את כל המאמצים. באמת. הלו. היי, אהוד. לא, אני לא יכולה ללכת עם אמא שלך לקופת חולים. שכחת את כל אותם הפעמים שהלכתי איתה לסידורים ולקופת חולים? אתה לא חושב שאתה צריך לעזור? קצת, לא הרבה. מה אתה חושב שאני? מרי פופינס? אתה לא יודע מי זו מרי פופינס. אוקיי, אני אביא לך את הסרט מהוידאומט. להתראות. רוצה משלוח, בבקשה. היום אין משלוח, אני מצטערת. יופי שאת מצטערת. למה אתם לא כותבים שאין היום משלוח כדי שלא יצטרך לערוך פנייה כל כך גדולה ולבזבז זמן? גברת, מה את רוצה? אני רק קופאית. טוב, אז עכשיו אני אקח רק חלק מהדברים. את זה את רוצה לקחת? לא. מה עם זה? כן, את זה כן. וזה? לא. תראי את התור שאת עשית מאחורייך. הלו? עמית? היי מותק, מה שלומך? אתה מגיע השבוע הביתה? יופי, אני כל כך מתגעגעת. בטח, בטח שאכיל לך את הדברים שאתה אוהב. אוקיי, אוקיי, בסדר. יאללה, להתראות, ביי. בחוץ, בחניה. אמא, אני חייבת להשאיר אותה אצלך. קרה משהו? היא לא מרגישה טוב ויש לי כרטיסים לתיאטרון. אני אבוא לקחת אותה אחרי ההצגה. אני ממש לא יכולה. יש לי מחר דוח להגיש אותו על הבוקר. אמא, תעשי לי טובה, היא לא מוכנה להישאר עם אף אחד אחר. נכון, סבתא, אני רוצה רק אותך. טוב, בסדר. טוב, תשאירי אותה, אני אסתדר. תודה, את מלאך. לאמא שלי לא היה לך כל כך הרבה זמן. כן, תודה. אוי, אוכל, לחיים. יוכל. מישהו רצה עוף? תן לצבא, כן, הנה, תן גם לו. כן, בבקשה. וואי, איזה אוכל. אמא, קיבסת לי את הבגדים? כן. אמא, את זוכרת שאת צריכה להביא אותי לרונה אחרי זה. ולגייץ לי את המדים. רותי, מחר את צריכה לבוא איתי לקנות לי סמלה לחתונה של הרבינוביץ'ים. מחר? אין לי מה ללבוש. שכחתי להזכיר לך. צריך לעשות טסט לאוטו ביום ראשון. הייתי עושה את זה, אבל אני מוכרח להכין חומר לנסיעה לחוץ לארץ. אתה נוסע? כן, אני צריך לנסוע לצרפת לכמה ימים, לסגור איזו עסקה. וחשבתי אולי להוסיף איזה 3 ימים על חשבוני, לנקות את הראש קצת. יופי, אהוד, באמת, מגיע לך. אתה עובד כל כך קשה.
לא ידעתי שאתה נשאר עוד 3 ימים. מגיע לו. הוא עובד כל כך קשה, בהחלט. תפרגני לו קצת. מה זה המזוודה הזאת פתאום? מה קרה? מי נוסע? אני חשבתי שאני. גם אני. מה פתאום? השתגעת? אולי. אני נוסעת להשתלמות. וחשבתי לעצמי לקחת עוד 3 ימים להתאוורר, אתה יודע. את לא יכולה לעשות לנו את זה. תגידו לי כולכם, של מי אתם חושבים החיים האלה לעזאזל? אוי, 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 או